מייקי, אני רוצה לדעת מה קורה עם הסרט הזה. כמה זמן לוקח לך לצייר אותו? אני מפסיד הרבה מאוד כסף בגללך. אבל מר דונקי, אני מצייר ציורים, אני לא יכול לעבוד כל כך מהר, אני חייב עוד קצת זמן. לא מעניין אותי. אין זמן. שמעת אותי? אסור לך לנוח, מייקי. כבר שלחתי הזמנות להקרנה החגיגית. חייבים להקרין את הסרט מחר. מה מחר? אני לא יכול לגמור את הסרט עד מחר. אני מוכרח לישון, אני לא ישנתי כבר כמה ימים. מצידי תעבוד כל הלילה. הסרט חייב להיות גמור. שמעת? אם לא תגמור לצייר עד מחר, אתה מפוטר. כל כך הרבה עבודה, כל כך הרבה ציורים. אני לא אספיק. אני צריך לנוח. אני כל כך עייף. כל כך עייף. אני רוצה לישון. היי, את שומעת? אנחנו חייבים לעזור לבחור המסכן הזה. אם עד מחר בבוקר הסרט לא יהיה מוכן, יפטרו אותו. אני לא מכירה אותו ואין לי שום סיבה לעזור לו. אבל אם יפטרו אותו, אנחנו נהיה בצרות. את תושלחי לפח ואותי הוא יפסיק לצייר. אני פשוט אעלם. מה? אתה בטוח? מה זה בטוח? מאוד מאוד בטוח. טוב טוב, אז באמת חייבים לעזור לצייר. אבל איך? מה אנחנו יכולים לעשות? טוב, קודם כל, אנחנו מוכרחים להיות בשקט. הצייר שלנו כל כך עייף, ועדיף לתת לו להמשיך לישון. ולא נצטרך את העזרה שלו? לא, הוא רק יפריע לנו. תשמעי, בואי נכניס אותו לתוך הציור ונתחיל לעבוד. אתה צוחק עליי. איך נכניס אותו לתוך הציור? את הרי לא כפפה רגילה. את כפפה מיוחדת. מי? אני? כן, את. תלחצי על הצייר שלנו ותראי מה יקרה. וואו! יואו, איזה יופי! תגיד, מה נעשה איתו עכשיו? יופי, את כבר מתלהבת. אז עכשיו, תקשיבי היטב. אם נלחץ על כפתור המצלמה, נוכל להגיע אל הסרט המצויר. עכשיו, נכניס אותו לתוך הציור. וזה הזמן לחפש את שאר החלקים שחסרים בסרט. אתה חושב שנסתדר כאן לבד? היי, מה דואגת? אנחנו לא לבד. באמת. עכשיו אני כבר לא מבינה אותך בכלל. תסתכלי לשם. את רואה? שם יש מישהו שיעזור לנו לגמור את הסרט המצויר. ואם באיזשהו מצב לא תדעו מה לעשות, אז תלחצו על הראש שלי שנמצא כאן. ואני מיד אופיע ואמוד לרשותכם. תקבלו ממני כל עזרה שאתם צריכים בכל רגע ובכל מצב. איזה יופי! טוב, מתחשק לי כבר להתחיל. בטח גם לכם כבר מתחשק לעזור לנו להכין את הסרט, נכון? אז קדימה, בואו נתחיל. כלי העבודה האלה שייכים למי שרוצה לשנות את רמת הקושי, את עוצמת הקול והמוזיקה. דרך כלי העבודה אפשר גם לשמור את המשחק, לעלות משחק ששיחקנו קודם, ואפילו לצאת לגמרי מן המשחק. ואם באיזשהו מצב לא תדעו מה לעשות,
אז תלחצו על הראש שלי שנמצא כאן, ואני מיד אופיע ואעמוד לרשותכם. תקבלו ממני כל עזרה שאתם צריכים בכל רגע ובכל מצב. היי! כאן אפשר להגיע ישר אל משחקים שכבר מצאנו. המצלמה תיקח אותנו אל הסרט הלא גמור כדי שנשלים אותו. כל המבולבלים שלא יודעים איפה הם נמצאים יכולים ללחוץ על המפה. אם אנחנו לא רוצים חפץ, אפשר לקחת אותו ולזרוק לפח. כאן צריך לשים את החפצים שמצאנו.
אוי לא! הדלת הזאת נעולה! רוממותו, גורנישט השלישי, רצה למסור הודעתו באופן אישי. אך בגלל שהוא טרוד וגם עסוק, אני אומר דבריו לכל באי השוק. הנסיכה ורדינה לא צחקה כבר 3 שנים, ושום חיוך לא הופיע אצלה על הפנים. בארמון הופיעו קוסמים וליצנים, שרו בפניה זמרים וגם בתחנים. אך איש במשימה עוד לא הצליח, והנסיכה כבר נראית כמו אבטיח. האיש אשר אותה יצחיק בקסם או בשיר, כיכרות הזהב שיקבל יהפכו אותו לעשיר.
כאן בוחרים בסרט. עכשיו, החליפו את מקום הציורים וסדרו אותם עד שנקבל סרטון מצויר. כדי לראות את הסרטון שיצרתם, לחצו כאן. הסרטון לא הצליח. כדאי שתמצאו סדר אחר לציורים. משהו, סידרתם יופי של סרטון. רוצים לקבל את המצלמה? צריך לסדר עוד סרטון. משהו, סידרתם יופי של סרטון. רוצים לקבל את המצלמה? צריך לסדר עוד סרטון. משהו, סידרתם יופי של סרטון. רוצים לקבל את המצלמה? צריך לסדר עוד סרטון. משהו, סידרתם יופי של סרטון. ארגנו את ארבעת הסרטונים יחד, לפי הסדר, כדי שנקבל מהם סרט אחד ארוך. משהו, סידרתם יופי של סרטון? מה פתאום? זה לא בסדר. אני רואה שאת עדיין לא שמחה. בטח גם אין לך חשק לארוחה.
יש. שווה לפחות מיליון! בלעדיו המלך יכול להיות עגלון!
כיף לעבוד איתכם. כיף לעבוד איתכם. כשמכונית המלך כאן תעבור, תראה לו חבר שלי שאתה גיבור.
אתם, מה זה עשיתם אותי ליצור המאושר בעולם? אתה תצטער על מעשיך, כדאי שתתפלל לאלוהיך. אהה, מצאתי! המפתח היה אצלי בכיס כל הזמן.
לא, לא, לא נכון. לא, לא, לא נכון. במקרה, מה דעתכם להיות קצת יותר מרוכזים? משהו, משהו, משהו. אמרתי שאתם משהו. מצאנו את הוראות הפתיחה. עכשיו אפשר לפתוח את הכספת.
שים את הפסל הכחול ליד הפסל האדום. אתם משהו משהו. שים את הפסל הכחול ליד הפסל הצהוב. אל תתפסו אותי במילה, אבל ידעתי שאפשר לסמוך עליכם. שים את הפסל הירוק ליד הפסל הצהוב. כיף לעבוד איתכם. שים את הפסל האדום ליד הפסל הירוק. כיף לעבוד איתכם. שים את הפסל הצהוב ליד הפסל האדום. ככה במקרה, מה דעתכם להיות קצת יותר מרוכזים? תמשיכו, תשמרו על זה. אנחנו בכיוון. שאל אותו, שאל אותו היכן את האוצר החבי, ואני אותו לך בלי היסוס אבי. אחר כך אמלוק לו את הראש, אעשה מיד כל מה שתדרוש.
אל תדאג, האוצר שמור, נעול היטב וגם סגור. מה פתאום סוף? זה עוד לא הסוף. אבל אין עוד דפים. רגע, יש לי רעיון. במסך הזה נשתמש לתמונת הסיום של הסרט. מה שנקרא בפי המקצוענים, סצנת סיום. ואם הגעתם עד לכאן, אתם מקצוענים משהו משהו משהו. מייקי, קום. בוקר טוב. השמש זורחת. בוקר טוב. כל הכבוד, גמרת את הסרט. סרט? איזה סרט? אני לא גמרתי את הסרט. מייקי, זה אני, זה לא חלום, תתעורר. הצלחת, ציירת את כל הסרט. אני כל כך גאה בך, אתה הצייר הכי מוכשר בעולם. מי אני? אתה בטוח? כן, אתה, מהר, אין לנו זמן. בואו, הולכים להקרנה החגיגית. רגע, רגע, איזה הקרנה חגיגית? כולם מחכים לך. אני בטוח שזאת תהיה הצלחה אדירה. והכל רק בזכותך. תמיד ידעתי שאני יכול לסמוך עליך. קדימה, מהר, אין לנו זמן. הקהל מחכה. הודר רוממותו, גורנישט השלישי, רצה למסור הודעתו באופן אישי. אך בגלל שהוא טרוד וגם עסוק, אני אומר דבריו לכל באי השוק. הנסיכה ורדינה לא צחקה כבר 3 שנים, ושום חיוך לא הופיע אצלה על הפנים. בארמון הופיעו קוסמים וליצנים, שרו בפניה זמרים וגם בתחנים. אך איש במשימה עוד לא הצליח, והנסיכה כבר נראית כמו אבטיח. האיש אשר אותה יצחיק בקסם או בשיר, כיכרות הזהב שיקבל יהפכו אותו לעשיר. חבר שלי, ג'וני, אני מריח כספים רבים שיפלו לתוך כיסנו הריקים. איתייקו, הנסיכה הזאת לא חייכה שנים. למה אנחנו טובים יותר מכל הבדרנים? אני לא מוכן לשמוע תירוצים, כי אנחנו לתוך הארמון נכנסים. אני רואה שאת עדיין לא שמחה. בטח גם אין לך חשק לארוחה. על הופעה חדשה אני מכריז, של זמר נאה וחתול זריז. הוא כל כך מתוק! מה? העיפו את הזמר האידיוט וגם את חברו גוש השערות! זוהי אהבה כנגד כל הסיכויים, במיוחד כשהכיסים ממש ריקים. די, די, גם כשאין כסף בכיסים, איתי קור מלא בפתרונים! הכתר הזה שווה לפחות 1,000,000! בלעדיו המלך יכול להיות עגלון! בוא תיתן לי משהו כשאני אביא לו את התכשיטים!
כשמכונית המלך כאן תעבור, תראה לו חבר שלי שאתה גיבור. עצור! סלח לי, מלכי הנכבד והמהולל! לאדוני הנשיא חיה יום מקולל. הוא נלחם בשודדי התכשיטים ובקושי הצליח להישאר בחיים. האיש אשר התגבר על השודדים, עשי לו את ביתי ללא היסוסים. אולי תשכח מן הגנים עלובים לטובתם של נסיכים אמיצים. אני אל הארמון ארוץ כי אני חתול חרוץ. אכין קבלת פנים לאורחנו הנכבדים. אתה תצטער על מעשיך, כדאי שתתפלל לאלוהיך. שאל אותו היכן את האוצר החבי, ואני אותו לך בלי היסוס אבי. אחר כך אמלוק לו את הראש, אעשה מיד כל מה שתדרוש. ספר לנו איפה האוצר מקניק, אם לא, אני אעשה ממך שישליק. החתול המסכן רוצה משהו לומר, אולי הוא נזכר איפה האוצר. האוצר היה מונח על הכביש, לא ידעתי שזה עסק ביש, עכשיו אני ממש... די, די, אתה מדבר שטויות, נעשה ממך מיץ עגבניות. בלי אלימות, בבקשה, זה גורם לי בושה. החזר את האוצר מיד. אל תדאג, האוצר שמור, נעול היטב וגם סגור. אני רוצה את המפתחות, ולא, אני פותח בצרחות. את המפתחות לא ישיג אדם רגיל. לשם כך צריך לבצע איזשהו תרגיל. אנחנו צריכים לפחות קוסם, ואתה נראה לי בקושי נושם. חתול מכוער, חסר מוח, אני מחשף בעל כוח. מיהו, אתה נאמבר וואן, הצלחת להדהים אותי ללא ספק. הלב שלי הוא עכשיו עולם ודופק. אבל המפתח בחור של עכבר מסתתר. נראה איך בעיה כזאת אתה פותר. ארמוננו לכבוד המלך זוהר ופורח, שמחים אנו לקבל את פני האורח! מצאתי לביתי נסיך עשיר, נכריז על חתונה בכל העיר!
אתם שומעים? אתם שומעים? עשינו את זה! מחיאות הכפיים האלה מגיעות גם לכם. לפעמים זה נעים לדעת שעזרנו למישהו.